נולדתי בלבנון בשנת 74. אני מאיר מזרחי, לצערי הרב, מוניר מוזל לשעבר מוסלמי. אני רוצה שתגיד לבנות שלנו, בנות יהודיות שגדלו בבתים יהודים, שתגיד להם, למה לא לצאת עם ערבי? ספר להם. הערבי, הוא יפתה אותך באוטו שלו וכמה גרושים שיש לו וזה לא שלו. כמה תשארי? יום, יומיים, שלוש, ארבע, שנה, שנתיים, 10, 20, את הסתערי, למה את בת של מלך? בת של מלך לא הולכת עם הערבי. הערבי בחיים הוא לא יחבר אותך. קודם כל לא דת שלך, הוא לא מהעם שלך. הוא יקשור אותך בבית, והשכנים ישמרו עלייך, ואימא שלו תשמור עלייך. שיצא לעבודה, כל השכנים וכל הכפר שלהם ישמרו עלייך. מה זה ישמרו עלייך? לא בקטע טוב, בקטע רע, שלא תבריחי להם. אפילו במטבח לעשות כלים לא ייתנו לך. למה? את בשבילהם את אויב. בגלל שאת יהודייה ואת בת של מלך, בת של מלך, אוי ואבוי אם תצא עם ערבי, אוי ואבוי. דיברת עכשיו לבנות ישראל, אני רוצה גם שתגיד משהו לערבים. תגיד להם, אנחנו לא נלחמים בכם. מי שנלחם בנו, אנחנו אויבים שלו, אנחנו נלחם בו עד הסוף, כמו שנלחמת בלבנון. אבל גם לאחרים, את הבנות שלנו, תשאירו לנו. תגיד להם את זה בשפה שהם מבינים. אז אני בדיל קונק, יא ערב, יא אסלאם. תרקו בניתנה לאלנה, חודו מבנית קונן. מתל מה אינתו, בתקון בניתקון מחרי ערב עליה, מנש בניתנה חרי ערב עליה. وإذا بدكم نحن عم نحكم معكم بالمنيح. نحن شعب الله المختار وانتم بتعرفوا هذا الاشي. بالقرآن عندكم مكتوب شعب الله المختار. بس انتم فيكم اشي بتعرفوها وبتحرفوها. عارفين ومتأكدين انه نحن شعب الله المختار. بس انتم ما تكنش تأمنوا بهذا الاشي. نحن اللي بنياه منكم اتركوا بناتنا. وإذا بتتركوش بناتنا بالمنيح نحن بنجيب لكم اياهم بطريقة تانية. مثل ما انتم عندكم قوة كمان نحن عندنا قوة. بس نحنا مش مدعين حرب، مدعين سلام. هاي السبب الوحيد اللي نحنا مش عم نقرب عليكم. نعطيكم العافية.